אנחנו מגיעים עם כל הכוחות כמובן לזירה, מתחילים לבצע סריקות מסודרות עם הרבה הצער. אנחנו מזהים בזירה למעשה מספר פצועים, שלושה מהפצועים בשלב ראשון נקבע מותם בזירה, לכן אנחנו מדברים על זירה קשה מאוד עם שלושה הרוגים. מספר פצועים מפונים מהזירה בשלב מהר מאוד לטיפול בבית חולים. הרוג אחד ודאי שטיפלנו בו, מלבדו היו לנו עוד שלושה במצב אנוש פלוס שתיים קשה שפונו לבתי החולים. קדימה, מאחורי כולם, לעבור קדימה, לעבור.